שלום, שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. ראינו אתמול את חשיבות התוכחה. הרמב"ם כותב שחמישה דברים נועלים דרכי התשובה. ואחד מהם זה השונא את התוכחות. מכיוון שאם שונא את התוכחות, אז הוא לא... אין גורם חיצוני שעשוי להשפיע עליו להשתנות. ועל כן, אחד הדברים שאנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו, זה לקבל תוכחות. יש הורים שמשמיעים תוכחות, מבקרים את הילדים, אפילו בצורה חיובית, אפילו לעניין, אפילו לא מגזימים, אפילו בצורה ראויה. אבל לא חינכו את הילדים לקבל תוכחות. ואם אתה לא מחנך את הילד לקבל תוכחות, והוא שונא את התוכחות, אז כל התוכחות שאתה משמיע לו, לא רק שהם לא מועילים, אלא שהם מזיקים. לכן אנחנו לא רק צריכים לחנך ולבקר, אלא צריכים לחנך את הילדים שלנו לקבל את החינוך ולקבל את הביקורת שלנו. כיצד מחנכים ילד לקבל תוכחות? הדבר ראשון, ערך ההקשבה. אומר לילד, תקשיב, אתה לא מסכים, תשמיע את השגותיך בסוף דבריי. אל תדחי כל ביקורת על הסף. אל תחשוב שאתה חף מפשע תמיד. תקשיב, אתה חושב שזה לא נכון. תגיד שזה לא נכון. אבל אם אתה חוסם את עצמך מראש בפני כל ביקורת, הרי אתה, כדברי הרמב״ם, שונא את התוכחות. הדבר השני שהייתי עושה, הייתי לומד עם הילדים את דברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב שמי ששונא את התוכחות לא הניח לו דרכי תשובה. ואחר כך הרמב״ם מביא שכל חכמי שכל הנביאים עסקו בתוכחות. וכן כל הנביאים הוכיחו לישראל עד שחזרו בתשובה. כל זאת, למד אותנו שעליו שתוכחה זה לא נעים, יש לה חשיבות גדולה. אבל היבט נוסף מאוד משמעותי למד אותנו רש"ר הירש, שלא מספיק להסביר, לא מספיק לשכנע, עיקר החינוך זה בדוגמה אישית. וכאן ישנם כמה ערכים שאנחנו מעוניינים להנחיל לילדים שלנו, רק הילדים שלנו לא רואים אצלנו דוגמה אישית, מכיוון שהדוגמה האישית לא מזדמנת. לא דוגמה, אנחנו דורשים מהילדים שלנו ציוד ומשמעת. איפה הילדים רואים אצלנו ציוד ומשמעת? אז רש"ר הירש אומר, רואים אצלנו ציוד ומשמעת אם אנחנו מצייתים לריבונו של עולם. אותו דבר. איפה הילדים שלנו רואים קבלת תוכחה? איפה הם רואים דבר כזה? אז אנחנו צריכים לחפש דרך, להראות להם שגם אנחנו מקבלים תוכחה. ומאזינים לתוכחה. אפילו ההורים בכוונה יתרגלו בפני הילדים שלהם איזה תוכחה. מנומסת. הורי אחד יוכיח את השני. והשני יקבל את התוכחה. ככה ילדים ילמדו שאפשר להשמיע תוכחה בצורה נעימה, ואפשר לקבל תוכחה. ובצורה כזאת תהיה דוגמה אישית גם לגבי תוכחה. ואומר, לא די להוכיח את הילדים שלנו, אלא צריכים לחנך אותם לקבל תוכחות. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.